היי, כאן נמרוד מסלקטד, וברגע זה אני רוצה להראות לך איך ממשיך התהליך איתנו, צעד אחר צעד ובצורה פשוטה וברורה. אחרי השיחה הראשונית שלנו, אנחנו מתחילים להכין עבורכם מסלול מותאם אישית. אנחנו בודקים ביחד את העדפות שלכם, מה אתם אוהבים, מה חשוב לכם לראות, מה הקצב שמתאים לכם ומה התקציב הנכון לכם. בשלב הבא, אנחנו פונים לספקים שלנו באירופה, מלונות בוטיק, פעילויות מיוחדות, רכבים ומשווים זמינויות לפי התאריכים שבחרתם. זה חוסך לכם שעות של חיפושים והתלבטויות ופשוט נותן לכם שקט. אחרי שבדקנו הכל, אנחנו בונים לכם תכנון חכם ומדויק לכל יום בטיול. אטרקציות, מסעדות מומלצות, זמנים נכונים לנסיעה, מה כדאי להזמין מראש ואיפה הכי כדאי לעצור בדרך. הכל מותאם לגיל, להעדפות ולמה שחשוב לכם. כשהכל מוכן, אתם מקבלים מאיתנו הצעת מחיר מסודרת, שקופה וברורה, לפי מה שביקשתם, בלי הפתעות ובלי אותיות קטנות. ואם מישהו צריך התאמה, משנה תאריך, רוצה להוסיף יום, אין שום בעיה. אנחנו איתכם גם אחרי ההצעה, עד שזה יהיה מושלם בשבילכם. אנחנו כאן כדי ליצור עבורכם חופשה שבאמת תרגישו וואו.